פרק ה', ומה שעלתה ברצונו יתברך שמו להרכיב את האדם התחתון לראשי העולמות העליונים שהתנהגו על ידו, הוא אומר מה העניין בזה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ויצר אותו באופן כזה שהוא המנוע שמפעיל את כל המערכות הרוחניות העליונות. כידוע בזוהר וכתבי האריזל בסדר השתלשלות והתקשרות העולמות, השתלשלות העולמות שזה אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ובין עולם לעולם יש התקשרות ביניהם. שהחלק שה, התחתון של העולם העליון הוא כמו הנשמה של העולם שמתחתיו, הוא הפנימיות שלו. וגם העולם הזה הוא, הוא כמו הפנימיות של ה... ככה הם כולם מתקשרים ומתחברים אחד בשני. שכל עולם הוא מתנהג בסידור מצבו וכל פרטי ענייניו, כפי נטיית כוח העולם שעליו, שמנהיגו כנשמה את הגוף. וכן הולך על זה הסדר גבוה מעל גבוה, עד הוא יתברך שמו נשמת כולם. כמו שגוף האדם, הלבוש מלביש את הגוף, והגוף פועל, הבגדים זזים אותו דבר. האדם יושב, גם הבגדים שלו יושבים יחד איתו, מקפל את היד, השרוול מתקפל ביחד. כי הגוף מפעיל את הבגדים. הגוף עצמו מהו? הוא לבוש לנשמה. אז מי מפעיל את הגוף? זו הנשמה. כך אומר כל העולמות כולם, זה מעטפת על גבי מעטפת, והקדוש ברוך הוא כביכול, האור שהוא נותן זה נשמת כולם. עיין זוהר, מביא את הזוהר בבראשית, וכל עלמה, כל העולם, אלה ותתה, עליון ותחתון, מרש רזה דנקודה הילאה, מהתחילת הסוד של הנקודה העליונה, שאיפה שקדוש ברוך הוא הוציא את האור ומשם ברא את כל העולמות. כמו שמביא בספר עץ חיים, שבתחילה אור האין סוף היה ממלא את הכל, לא היה אפשרות לשום נברא להתקיים. והקדוש ברוך הוא צמצם את אורו בצורת עיגול, זה כמו כדור כזה, צמצם את אורו במקום מסוים, ואז הוציא קו של אור פנימה, שממנו השתלשל כל העולמות. וכל עלמה, כל עולם, אלה ותתה, העליון ותחתון, מרש רזה דנקודה הילהה, עד סופה דכל דרגין, כולה איהו, דה לבושה לדה, ודה לדה. זה לבוש לזה, וזה לזה. דה לגו מן דה, ודה לגו מן דה. זה בתוך זה, וזה, וזה בפנימיות של זה. ובעדרה מביא גם את האדרה זוטה, וחולהו נאורין אחידן, כל האורות אחוזים, נאורה דה בנאורה דה, האור הזה אחוז באור הזה, ונאורה דה בנאורה דה, והאור הזה אחוז באור הזה. ונהרין דה בדה, זה מאיר את השני, כל אחד נותן אור בשני. כלומר, כל הגבוה יותר נותן את האור בזה שנחות ממנו. כמו גם אצלנו, הנשמה מהירה בתוך הגוף. נהורה דהיתגליה, האור הגלוי, החיצוני יותר, יקרא לבושה דמלכה. זה נקרא לבוש המלך. נהורה דה לגו, לגו וכולי, הוא ממשיך שכך כל אור בתוך האור השני, זה הנשמה של זה וזה לבוש לזה. עיין שם. ופרטות העניין מבואר בעץ חיים שער פנימיות וחיצוניות ובפרי עץ חיים ובהקדמת שער השבת ובשער השבת. פה נותן הרבה מקורות שמי שרוצה יוכל ללכת לראות בהרחבה שם. שחיצוניות של כל פרצוף ועולם, פרצוף זה לא כמו בעברית של היום. פרצוף היום מדברים על פנים. בלשון המקובלים פרצוף זה מבנה שלם, שלם של גוף אדם. זה צורה של, של עשר ספירות. כך כל העולמות העליונים זה פרצופים. כלומר מבנים של מקבילים לפי העשר ספירות כמו גוף האדם. עם הבדלים מסוימים, אבל מבחינת היסוד של, ה... של המבנה. ופרטות העניין מבואר וכולי, שחיצוניות של כל פרצוף ועולם מתל... מתפשט, כלומר, מה זה מתפשט? מתרחב כלפי מטה. הוא מתלבש בפרצוף ועולם שתחתיו, ונעשה לו לפנימיות ונשמה. כמו שהנשמה בתוך הגוף, שהיא ממלאת את הגוף, אבל היא זו שמחיה ומפעילה ומאירה את הכל, כך בעולמות העליונים. וגם באדם, כמו שבעולמות ה... הנשמה של העולם התחתון יותר, היא גם נמצאת מעליו, היא ממלאת אותו, אבל היא מעליו. גם האדם, כמו שראינו, שהגוף מלביש את החלק התחתון של הנשמה. וכל העולמות נכללים ונחלקים לארבע כידוע, שהן האופנים והחיות וכיסא כבודו, ואצילות קודשו יתברך. יש כמה שמות לעולמות הרוחניים של אביע, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אז יש את האופנים, שזה בבחינת עולם העשייה, שזה כמו הגלגלים של המרכבה, שזה הכי למטה, והחיות. שזה דרגה יותר גבוהה, וכיסא כבודו, כמו הכיסא, יש את הגלגלים, יש את המרכבה עצמה, על זה כיסא, ואחר כך יושב על הכיסא המלך כביכול. אז גם כאן יש את האופנים, החיות, כיסא כבודו, ואצילות קודשו יתברך. שזה האצילות שהקדוש ברוך הוא מאציל מהאור העליון. ונשמת כל אחד הוא העולם שעליו. כמו שנאמר, ובהינשא החיות, יינשאו האופנים לעומתם, כי רוח החיה באופנים. בלכתם ילכו, ובעומדם יעמודו, כך יחזקאל הנביא כשרואה את חזון המרכבה, שזה על דרך המשל, ראה בצורה של, כמו דבר שמייצג את מה שקורה בעולמות העליונים. אז הוא אומר, בהינשא החיות, מי זה החיות? והמלאכים שהם בבחינת המרכבה עצמה, יש את האופנים שהם יותר נחותים מהם. אז יש את הדרגה היותר גבוהה. בהינשא החיות, יינשאו האופנים לעומתם, כלומר כנגדם, אלה זזים, אז גם הגלגלים מתחילים לזוז. כרוח החיה באופנים. מה זה כרוח החיה באופנים? לא כמו שיש המבינים בפשטם של המילים, שבאופנים יש רוח חיה. אלא החיה שכאן, הכוונה, החיות שלמעלה. של הוא דיבר על החיות שנמצאות. זאת אומרת, הרוח של החיה שנמצאת למעלה, היא בתוך הגלגלים. זה הפירוש, כרוח החיה באופנים. והחיות גם כן מתנהגים על ידי עולם הכיסא שעליהם. מה מפעיל את החיות עצמם? החיות הן הנשמה של הגלגלים. ומה מפעיל את ה... את החיות עצמם, על זה הוא אומר, והחיות גם כן מתנהגים על ידי עולם הכיסא שעליהם, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שהכיסא נושא את נושאיו. על ארון הברית כתוב, שהיו שה... אותם שבאים, לוקחים את הארון, ארון הברית על הכתפיים, בפועל הוא היה נושא אותם, הם לא היו צריכים לשאת אותו, שזה אותו יסוד של הבחינה הזו, שלא כמו בעולם הזה, שמי שלמטה מרים את מי שמעליו. ברוחניות גבוהה זה הפוך. מי שלמעלה, הוא מרים את מי שנמצא מתחתיו. אז זה מה שהוא אומר, שגם כאן הכיסא, שזה הבחינה של הכיסא שנמצאת במרכבה, זה נושא את כל ה ה מה שלמטה. זה ה הנשמה שמחיה, כמו הגוף שנושא את הגוף. מי נושא את הגוף? הנשמה שבתוך הגוף, היא נושאת את הגוף, נכון? חי נושא את עצמו, הנשמה. יש אומרים שאדם מת שוקל יותר בגלל הסיבה הזאת, ש שאין לו את הנשמה שהיא פועלת נגד כוח המשיכה. וכמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, שהכיסא נושא את נושאיו. ובזוהר חדש יתרו, דחיות נטלין ד, לדנטלין לון. לא. החיות הם אלה שמרימות את הגלגלים שמרימים אותן. קורסיה קדישה, הכיסא העליון, הקדוש, נחית, לה, נטיל להחיות. הוא זה שמרים, נוטל את החיות שמלמטה. ופה הוא אומר דבר מבהיל, מה שהוא אומר עכשיו בהמשך כאן, בנפש החיים. ונשמת החיים של הכיסא הוא סוד שורש העליון של כללות נשמות ישראל יחד. שהוא יותר גבוה, הוא מאוד נעלה גם מהכיסא, שהוא האדם שעל הכיסא, כמו שנאמר שם, ועל דמות הכיסא כמראה אדם וכו'. הוא אומר כאן דבר מבהיל. הוא אומר, תראה, כל העולמות העליונים, שעל דרך המשל זה כמו גלגלים, וגוף המרכבה והכיסא, ואחר כך יש את האור העליון, אז יש את העולמות האלה. אז החיות הן הנשמה של האופנים, של הגלגלים שלמטה. הם מחיים אותם, מפעילים אותם, וינשא החיות יינשאו האופנים. כמו שהנשמה זזה והגוף זז. והם עצמם על פי מה מונהגים חיות הקודש? על פי הכיסא, שהוא הנשמה שלהם והוא מפעיל אותם, שזה העולם היותר גבוה, שזה עשייה, יצירה ובריאה. אבל הוא אומר היותר גבוה, שמפעיל את כל המערכת כולה מזה, ונשמת החיים של הכיסא, שזה מפעיל את כל המערכות, הוא סוד השורש העליון של כללות נשמות ישראל ביחד. עכשיו כל אחד ידע להעריך מי הוא באמת, מה זה להיות יהודי. גם גוי שמתגייר, שמקבל תוספת נשמה על ידי גיור כהלכה, גם הוא מצטרף לדרגה הגדולה הזו, שהוא הופך להיות הנשמה של כל המערכות הרוחניות העליונות. שהוא יותר גבוה, הוא מאוד מעלה גם מהכיסא, שהוא האדם שעל הכיסא. כמו שנאמר שם, ועל מות הכיסא דמות אדם, שזה בעצם הבחינה של נשמת היהודי. וזהו שאמרו בזוהר יתרו, דף ע' עמוד ב' בעניין הפסוק, אחור וקדם צרטני. על פי הפשט, מה זה אחור וקדם צרטני? הגמרא, על פי הפשט, הגמרא מסבירה שהאדם הראשון היה כדו פרצופים. כשהוא נברא היה דמות זכר ודמות נקבה, וכשהקדוש ברוך הוא הפיל תרדמה על האדם ונטל את הצלע, הגמרא שם אומרת שצלע זה לא כמו שמבינים שזה איזה עצם, אלא צלע זה כמו צלעות הבית. מה זה צלע הבית? זה צד הבית. אז הוא נטל את הצד שלו. לפי הגמרא הזאת, חווה, לא שהיא לא הייתה בזמן בריאת אדם הראשון, ורק הוציא עצם, ומהעצם הזאת עשה... דמות אדם, אלא מראש. אדם הראשון נברא, דו פרצופים. זה הפירוש, אחור וקדם צרטני. שמאחורי היא נתת לי צורה של אישה, מקדימה נתת לי צורה של איש, ואחר כך ביפה להשם הוקים תרדמה על, האישה, על האדם והאישן, לקח את הצלע, שזה את הצד, ויסגור בשר תחתינה. גם רש"י, בחומש בראשית, מי שיראה את רש"י, הוא מסביר על פי הגמרא הזו, שצלע זה כמו צד, צד הבית. אז זה על פי הפשט, זה החור וקדם צרטני. אבל כל פסוק בתורה יש לו פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. על פי הסוד, מה זה החור וקדם צרטני? הוא אומר זה הסוד שראינו עכשיו. וזהו שאמרו בזוהר יתרו, בעניין הפסוק החור וקדם צרטני. החור לעובדה דבראשית, וקדם לעובדה דמרכבה. שמצד הגוף הוא החור למעשה בראשית, ומצד שורש העליון של הנשמת חיים שלו, הוא קדם לעובדה דמרכבה גם מעולם הכיסא. כלומר, כשיש לאדם גוף ונשמה, הנשמה היא יותר גבוהה מכל העולמות הרוחניים, והגוף הוא חומרי. כשהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי מעשה את העולם, אז הוא ברא קודם את הדומם, אחר כך צומח, אחר כך בעלי חיים, ובסוף את האדם המדבר. נכון? זה סדר הבריאה, כמו שכתוב בפרשת בראשית. לפני שהוא ברא את העולם החומרי, מאיפה זה התחיל? ביהי אור, שזה העולמות הרוחניים, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז זה נקרא מעשה מרכבה, זה נקרא מעשה בראשית. תמיד כשמדברים על סודות מעשה בראשית ומעשה מרכבה, מעשה בראשית זה מה שנוגע לעולמות הרוחניים שקדמו לבריאת העולם החומרי. מעשה בראשית זה כבר, גם עם הרוחניות והגשמיות, אבל זה כבר שייך יותר לבריאת העולם. שזה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה נקרא מעשה בראשית. ומעשה מרכבה זה מה שראינו קודם, שיש את העולמות הרוחניים שהם בבחינת מרכבה, שכל העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה כמו כיסא, מרכבה, ויש את הגלגלים, ועל הכיסא יש כמראה דמות אדם שזה בחינת האצילות. האדם, כל אחד מאיתנו, הגוף שלו מתי נברא? בסוף מעשה בראשית. הנשמה שלו מתי נבראה? לפני כל העולמות הרוחניים, שזה בבחינת האדם שעל הכיסא. זה הסוד של אחור וקדם צרטני». אומר הזוהר, אחור זה הגוף, אחור למעשה בראשית, שזה האחרון. אבל קדם זו נשמת האדם, שהיא קדמה אפילו למעשה מרכבה. עכשיו נקרא את הזוהר, נבין אותו יותר טוב. וזהו שאמרו בזוהר יתרו בעניין הפסוק אחור וקדם צרטני». אחור לעובדה דבראשית, וקדם לעובדה דמרכבה. עד כאן הזוהר. מסביר רב חיים בלוז'ין, שמצד הגוף הוא אחור למעשה בראשית. למה? כי זה נברא האחרון שבכולם. ומצד שורש העליון של הנשמת חיים שלו, הוא קדם לעובדה דמרכבה גם מעולם הכיסא. וגם כי הנשמת חיים מסוד נשימת פי יתברך שמו כביכול, כמו שהתבאר אם ירצה השם להלן פרק ט"ו, עיין שם. זה סוד גדול, שכל השמות האלה של יש לאדם נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. שהנשמה שה... היא הכי גבוהה, שהיא שייכת למקום היותר עליון. אחר כך יש את הרוח. ואחר כך יש את הנפש. אלה שלושת הבחינות התחתונות מבין הנרנכי, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. שלושת הבחינות התחתונות זה נפש, רוח ונשמה. הנפש עולם העשייה, רוח עולם היצירה, נשמה עולם הבריאה, שזה יותר גבוה. מסברים חכמי הסוד, למה הנשמה נקראת נשמה? מלשון נשימה. והרוח, שזה כמו רוח שאנחנו מכירים. והנפש, זה מלשון שבת ואי נפש. מה פירוש הדברים האלה? בהמשך, מסביר רב חיים ולוז'ין, אומן שלוקח זכוכית ונופח בתוכו. היום הכל נעשה על ידי מכשירים, אבל בזמנם היו לוקחים בועת עיסה של זכוכית, ויש כמו קש כזה, צינור, שהוא נופח לתוך העיסת זכוכית. ואז העיסה מקבלת את הצורה של הזכוכית, אחר כך יוצרים מזה כלי. כשהאוויר שהאומן רוצה להכניס לתוך הזכוכית נמצא בתוכו. איך נקרא האוויר הזה? נקרא בשם נשימה, נכון? הוא נשם אוויר. כשהוא נופח אותו לתוך הצינורית, עכשיו זה יצא מגופו החוצה. כשהוא בתוך הצינורית, זה לא בגוף שלו, אבל עוד לא נתן צורה בזכוכית. איך הוא נקרא עכשיו? זה נקרא רוח. כי זה רוח, יצא ממנו רוח. בתוכו, שזה קשור לאדם, זה נשימה. יצא, זה הפך להיות רוח. אחרי שהוא נכנס לכלי זכוכית ונתן בו את הצורה, הוא נמצא עכשיו בתוך הכלי זכוכית, זה כבר נקרא נפש. למה? כמו ויהי נפש, סיימנו את המלאכה, המלאכה נגמרה. הנה, המטרה נעשתה, יש פה עכשיו את הכלי. כך הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא יצר את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, אז על דרך המשל, לא שיש לקדוש ברוך הוא חס ושלום גוף והוא נושם מתוכו, אבל על דרך המשל, שזה אותו משקל, כל זמן שנשמת האדם הייתה בבורא, אז זה בחינה של נשמה. אחרי שהוא התחיל לנפוח בתוכו, זה נהיה רוח, כבר דרגה פחות. אחרי שנכנס לתוך הגוף, זה כבר נקרא נפש. שזה הדרגות של נפש, רוח ונשמה, שגם שאחרי ששלושתן בתוך הגוף, אבל הן בבחינות האלה. שזה הכי נמוך, זה יותר גבוה, וזה הנשמה שהיא בבחינת נשימת פיו יתברך. זה מה שמסתתר פה מאחרי המילים שהוא אומר, וגם כי הנשמת חיים מסוד נשימת פיו יתברך שמו כביכול. הוא מוסיף את זה כדי להסביר. איך ייתכן שהאדם יהיה יותר גבוה מהמרכבה העליונה? יותר מהצילוד, איך יכול להיות שהאדם הוא נמצא שם למעלה? כי זה סוד נשימת פיו יתברך. לכן, עכשיו הוא עובר לענות לשאלה שהוא פתח בה, למה האדם הוא המנוע של כל הבריאה שהוא פועל כאן מפריע למעלה, והוא מפעיל למעלה את כל העולמות העליונים? לכן העולמות מתנהגים על ידי מעשה האדם. כי המה כפי נטייתם מעוררים שורש נשמתו העליונה שמעליהם, שהיא הנפש חיה שלהם. היא בעצם הפנימיות. ביתנועעו ינועו, כשהוא מתנענע, הם נעים, ובעומדו תרפנה. בדיוק כמו שכתוב על המרכבה, שהחלק העליון זז, החיה זזה, גם האופנים זזים, כך האדם, כשהוא נע, גם בעולמות העליונים. זהו שאמר, כאשר נופח באפה בנשמת חיים, שהיא גבוהה מהעולמות ופנימיותם. אז ויהי האדם לנפש חיה להעולמות. וכן כתב רבינו חיים ויטל, זיכרונו לברכה, בשער הקדושה. שנשמת האדם היא הפנימית שבכולם. זה מה שאומר, אומר, ויהי האדם לנפש חיה. לא כתוב ויהי באדם לנפש חיה, אלא ויהי האדם לנפש חיה. כי האדם עצמו הוא הפך להיות נפש חיה לכל העולמות הרוחניים כולם. זה העומק של הסבר דברי מהרחו, שאמר על ויהי האדם לנפש חיה, זה בעצם סוד הפסוק. נעצור כאן.